ימים מאוחרים בחצות לילה. תראו מי זה עם ישראל. מי זה עם ישראל שאומר סליחות? מי זה עם ישראל שאומר סליחות לבורא עולם בזעקת נפש? אנחנו רוצים להיות קרובים אליך. אתה אוהב את ישראל ואנחנו רוצים לאהוב את ישראל. ולאהוב את כולם. ולחיות פה ביחד כעם אחד מול השונאים שלנו. לא ניתן לשנאה לפלג אותנו. הכל נגדיר באהבת ישראל. יש זכותו של הרב שי אוחיון. כל רצח, מתאב שכזה, צריך לעורר בנו את החום הגדול שיש בישראל.